זה ממש אחד לאחד עבודת דמות, עבודה על דמות, כי את בעצם צריכה לחפש בעצמך, לסלול בעצמך את האזור הזה שיכול להתחבר, ובטח ובטח שיש כאן הקשבה ואמפתיה. זה ממש ככה, כי יש, הרבה פעמים אני נתקלת לראשונה בלקוחות חדשים, שלא בהכרח יש חיבור טבעי, זאת אומרת, אני לא יודעת מה מהצד שלהם, כי אני בדמות. אבל מהצד שלי, נגיד, זה לא מישהי שהייתי בוחרת ללכת איתה עכשיו לארוחת ערב, לפחות בהתחלה. אבל לטובת המטרה שלנו, אז באמת המקצוע מלמד אותי לראות באדם שמולי, לחפש את המקומות שכן אני מתחברת, כן. את המקומות שכן אני אוהבת, שכן מדברים אליי, כן. ולמדתי שבכל בן אדם אפשר משמעית. למצוא. וזה מדהים, ודווקא למדתי שגם מי שאין לי בכך חיבור טבעי וקליק ראשוני איתה או איתו, אני יכולה ללמד את עצמי לאהוב אותו או אותה, ואהבה אמיתית, לא אהבה של כאילו. כן. משהו אותנטי, שהוא נבנה בזכות המקום הזה שדורש ממני לשחק איזושהי דמות. לא הייתי לשחק זה המילה, אבל כן להיות יותר חברותית, יותר נגישה, יותר מקרבת ממה שהייתי באופן טבעי, אם הייתי אותנטית לגמרי. כן. אז בעצם הדמות שעתיתי על עצמי מביאה טוב, כי גורמת לי להתחבר לאנשים בסוף באמת חיבור אמיתי.